מתחם הכנסייה הארמנית, התחילו לבנות כנסייה, עצרו אותם באמצע, כי הם רצו לבנות משהו שמשנה את קו הרקיע של ירושלים. מאחורי זה כנסיית הדורמיציון הקתולית, קתולית גרמנית, דורמיר ציון, גבירתנו הישנה בהר ציון, על פי האמונה שם ישנה מרים, האמא של ישוע. יש הרי מרים ממגדל, אז זה מרים השנייה. זה השער, מעבר לשער הזה, הרובע הארמני. מכאן הגישה הכי מהירה לרובע היהודי. עוברים את השער וימינה 150 מטר נדמה לי, ואתם בלב הרובע היהודי. אבל את הסיפור יספר מי שהיה כאן. דוד. עכשיו שומעים? אפשר להעביר אותו לכאן? רגע, אתה רוצה לשבת אולי? לא, אם תעמוד כאן זה יהיה יותר באמצע. אבל אם קשה לך לעמוד, אז... אז בוא איפה שאני עומד. רק נדבר בכל רם והכל יהיה בסדר. חבר'ה, דוד לב היה בגדוד הרביעי, גדוד הרביעי הפורצים של חטיבת פלמ"ח הראל. זה אחד הדברים שאנחנו עושים בסיורים שלנו, כמו ששמתם לב, גם מאמרם. זה הניסיון לעשות את הסיורים במקומות שבהם הדברים התרחשו ולהביא את האנשים שהיו פה באמת. עכשיו, כשמדברים על 48, כבר אין לנו הרבה מהם עם יכולת לדבר ולהעביר את המסר, אז זו זכות. בבקשה. עוד אפשר, אז נדבר. המחלקה שלנו הייתה במעלה החמישה, ושם היו האוהלים שלנו, ומשם היינו יוצאים לפעולות לכל האזורים. באחד הימים הודיעו לנו לעלות על מסעיות שאנחנו נוסעים לירושלים, כי אנחנו צריכים לחבור לעיר העתיקה, כלומר להיכנס, לכבוש את הכניסה לעיר העתיקה ולהתחבר אל תושבי העיר העתיקה. בעיר העתיקה אותו זמן היו רק זקנים, זקנות, דתיים מאוד, וכמעט ולא היו לוחמים בכלל. אז היו בודדים. ולכן לקחנו מסעיות והגענו לפה. הגענו למעשה, הגענו איפה שישנה תחנת הרוח. מימין משה. מימין משה. מימין משה חיכו לנו שם ונתנו לנו פגזים של דוד כאן וגם חומרי נפץ. תיקי צד, תיקי גב עם חומרי נפץ. אנחנו לקחנו את כל זה, ירדנו את הירידה ל... לגבי בינינו, עלינו בחזרה עד לפה, הגענו לכאן והתמקמנו, אני חושב, שתי סמטאות מכאן בכניסה לכנסייה, וחיכינו להוראות. בינתיים החבר'ה שלנו ניסו לפרוץ את השער הזה, שער ציון, וזו הייתה עבודה מאוד קשה. כל מה שעשינו לא צלח. אנחנו ירינו פגזים על השער, לא עזר שום דבר. זרקנו פגז של דוידקה, לא עזר שום דבר. עד גם ככה, מכאן היינו זורקים למעלה, באיזשהו שלב ניסו לקחת קופסאות של נגד זה נקרא שיהיו בקבוק מולוטוב, לא בקבוק, שיהיה
אפשר יהיה... בקבוקי תבירה? בקבוקי גז. בלוני גז. בלוני גז. אנחנו היינו זורקים עליהם, והם מלמעלה צעקו ככה, היהודים זורקים עלינו קופסאות, ואנחנו יורים עליהם פגזים. ניסו כל מיני דברים. בסוף הגיע פה משמו הרמטכ"ל לשעבר. רפול, רפול, רפול. הגיע רפול, ורפול לקח על הגב, שם לעצמו צמיג מלא עם בנזין, ושם לחץ ורצה לעשות פצצת תבערה. הוא הגיע עד השער עם הזה, הלחיץ את הלחץ, אבל עד שהוא דיפח את הבוב ועד שעשה את הכל, כל הלחץ הלך, בסוף לא יצא מזה שום דבר, זה בקושי כמו השתין קצת אש ולא עזר שום דבר. ניסינו, היו חבר'ה שהיו בכנסייה שם למעלה בדור מציון, וניסו מדור מציון לראות על הערבים שהיו פה למעלה. גם זה לא עזר. מה שניסינו לא הלך. ובינתיים התארך והעסק נהיה כבר חושך, כבר נהיה די חשוך, ואז באו עם רעיון שאנחנו נטפס על החומות וניכנס לעיר העתיקה דרך החומה למטה. והרעיון היה של דדו, ואורי בנר היה איתו, וקודם כל היינו צריכים למצוא סולמות על מנת שאפשר יהיה לטפס על החומה למעלה. ניסינו באמצעות מכבי אש, ואפילו אצל הנזירות פה הוצאנו סולמות, והלכנו לחפש מקום איפה שאנחנו נוכל להגיע עם הסולמות למעלה על מנת לעבור את החומה ולרדת לעיר העתיקה. והדבר הזה, זה כמובן, העסק הזה היה מאוד קשה. למה בחרו בסוף לשים את המטען החלול שם? לא מדובר על מטען חלול, מדובר פה על פריצה דרך השער. רצו לפרוץ דרך השער, וכמובן שלא הצליחו לפרוץ דרך השער, החליטו לעבור את זה מלמעלה. אנחנו הלכנו פה בשורה אחת. הראשון שלנו היה פה בחור ישיבה, שהיה הראשון. הוא הלך עם נעלי קרפ, ואנחנו צחקנו, אפילו כשהוא יארג, אנחנו ניקח לעצמנו את הנעלי קרפ שלו. אחר כך, אחריו הלך דדו, אחריו הלך אורי בנר, ואחריו הלכתי אני מקלע, אני הייתי מקלע, אחריי הלך אליעזר עם קופסה, עם שרשראות של כדורים, ומאחוריי התחילו ללכת החבר'ה עם הסולמות על מנת לעלות. והתחלנו להסתובב פה. בדיוק איפה הסתובבנו אני לא זוכר, מפני שזה קשה פשוט לזכור. רק מה שאני זוכר, שהסתובבנו וחיפשנו, ונאמר לי, לינה נתנו את הפקודה כזאת. אני עולה למעלה, הראשון, עלה למעלה על הסולם, מהצד השני של החומה ישנו מעבר הולכי רגל
לכל האורך של החומה יש אפשר היום טיילת על זה. נאמר לי שאני עם המקלע אשכב שם, אני אחפה על כל אלה שיעברו מאחורי הגב שלי ויכנסו לעיר העתיקה מהצד השני. אבל כל זה, הרעיון היה יפה, אבל פשוט לא הצלחנו למצוא מקום שמשם אפשר היה להגיע עם הסולמות, סולמות עד למעלה. הסתובבנו לילה שלם, כל העניין הזה היה מאוד קשה, מפני שאתם תארו לעצמכם שאנחנו בסמטאות שם הולכים עם סולם ארוך, ובכל פעם יש פינה שצריך לסובב את הסולם, ולסובב את הסולם במקום של פינה זה עסק מאוד קשה, אבל ניסינו, אבל זה לא הלך. ככה הסתובבנו עד שהתחיל, נהיה כבר לאור בוקר, אור בוקר, ונאמר לנו שאנחנו אורזים חזרה וחוזרים למעלה החמישה. ובאותו לילה נכנעה העיר העתיקה. כלומר, באותו לילה שאנחנו לא הצלחנו לחבור לעיר העתיקה, היא נכנעה. וזה מה שהיה מאוד קשה. אנחנו הגענו למעלה החמישה, ואחרי מעלה החמישה מיד התחיל קרב על הרדאר, מפני שהירדנים באו עם טופאונדרים וחצו לכיוון מעלה החמישה. הם רצו לכבוש את מעלה החמישה, לרדת לקריית ענבים, לאבו גוש, לרדת לאבו גוש ולחתוך את הדרך לירושלים. ואת זה אנחנו מנענו מהם כשנלחמנו על... החבר'ה שלנו הלכו וזחלו לאורך הדרך ועם בקבוקי מולוטוב זרקו על הטופאונדרים, שני טופאונדרים נדלקו, הם נדלקו וחזרנו. היה לנו שם, פה בכל העסק הזה היה, קודם כל היה עם חוסר מזל, ניסינו הכל, תראו, היו לנו, היינו שם כל המפקדים הגדולים, היה דאדו, היה אורי בנר, היה רפול, היו כל המפקדים, ניסינו כל דרך איך להיכנס לעיר העתיקה ולא הצלחנו. טוב, תגיד, יש לי שאלה, האוטובוס הוא שרוף מששת הימים, זה היה מחלקה שלכם, אין לכם מושג. לא, זה חטיבת ירושלים. אצלנו לא היה אוטובוס. האוטובוס הזה היה שייך. לא נסענו באוטובוס. זה סיפור. סלח לי, אם אני רוצה להגיד כמה מילים. אפשר? אז ברשותך, למיקרופון. תציג את עצמך. אני רוצה להגיד כמה מילים. אתה יכול להחזיק את המיקרופון ביד. זה לא עוזר, אתה מחזיק וזה לא טוב. אני חוקר את הנושא מעל 20 שנה, שמי יאיר מדבצקי, אני כתבתי איזה 3-4 ספרים בנושא גם. הפריצה לעיר העתיקה, אורי נרקיס היה מפקד הפעולה, עוזי, אמרתי, שתי פלוגות, היו בפריצה לעיר עתיקה, אחת הפלוגה של דאדו והשני הפלוגה של בן ארי. בן ארי, המחלקה הראשונה זה של מוטי אפרטי, היא כבשה את בית גובט למטה, וכמו שחורש אמר, השיטה הייתה שאם מחלקה אחת פורצת, אחר כך עוברים דרכה וממשיכים הלאה. המחלקות של בן ארי, המחלקה של בן ארי, בפיקוד אושקה, זה אשר חורש, הלכה בצד המערבי לכבוש את הכנסייה שנמצאת על יד החומה. בדרך נזרק רימון, הרימון חזר חזרה ויצחק פרנקו נהרג. הוא שכב דרך אגב שם, אני מנסה לקצר.
כאשר כבשו את הבניין, יגאל נאור, זאת אומרת, אחי היה מפקד המחלקה הפורצת בכל המקרים, כי ליגאל נאור היו שתי בנות, והוא היה מפקד המחלקה המקבילה. הוא עלה למעלה על הגג של הכנסייה, ניהל כאילו מלחמה עם ברן נגד החומה, בחומה היה צלף שעבר ממקום למקום, הוא ירה, פגע בזה של הברן, בכדור הזה של הברן, והציל לו עין. יגאל נאור בסוף היה בלי עין, למרות שהוא המשיך הלאה אחר כך כקצין אפילו במלחמת ששת הימים. מקרושקה, שדרך אגב, המפקדים מממם ואחר כך הממקפים, הם היו... סליחה, לקחת הזמן באופן עצמאי, תקצר. לקצר. כן, תקצר. אז אנשים לא ידעו על הפריצה לעיר העתיקה, זה חבל. הם ידעו, אל תדאג. זה חבל. יאיר, יאיר, התפרצת? תאמין לי. נתתי לך את הכבוד, תקצר, טוב, תודה. בסדר. אני יכול להגיד ככה, אושקה התמוטט, מסר לאחי את הפיקוד, ואחי הגיע לפה. כאשר הלכו לפרוץ, דרך אגב, אשכנזי, מהזה של מוטי, של דדו, הלכו והם כבשו את הדורם הציון. כאשר הגיעו לפה ורצו לפרוץ לעיר העתיקה, דדו היה זה שניהל את המצב ורצה לפרוץ. הוא הכיר את אחי, למה? כי קודם הוא היה הממן שלו. אחי היה ממקף, רפול היה סמל המחלקה, דדו היה הממן. ואז הוא ביקש מתנדבים. כתוצאה ממתנדבים הוא לקח את אחי לפרוץ לעיר העתיקה. יש לי עדויות של הרבה אנשים, אני אקרא אחת, למשל ארז, שלמה ארז חבובה, כותב מפורש, בפריצה לעיר העתיקה ינקל היה איתנו באלף אחוז, אין ויכוח על כך. אני הייתי עם ינקל כל הזמן, וגם יוסי אור אומר, הוא היה בין אלה אני לא יודע אם הוא פרץ ראשון, על כל פנים יכול להיות שהוא פרץ ראשון. דרך אגב, מה שלא נאמר פה, כל העניין של פה לפרוץ להר ציון היה כי הציוני הייתה צריכה לפרוץ במה שנקרא בשער ציון, וזה היה כאילו השכה, אבל היות שפרצו פה, אז אמרו כבר... מה? אני רק רוצה לגמור. בדיוק בנקודה שאתה מדבר, בסדר? בסדר, כי זה הנכון. לא, הכל בסדר, אין לי בעיה איתך, הכל טוב, רק אנחנו קצרים בזמן. אני רק רוצה להגיד לגבי המשפט האחרון שיאיר אמר, שאכן כל הסיפור של הר ציון היה למעשה פעולת השכה. בדיוק. מסגרת פעולה אחרת של חטיבת הציונים. ואני, מי שיש לו פייסבוק וחבר בקבוצה שלנו, של הראל דורותיה וחבריה, העליתי שם סרטון של ספי בר יוסף שמטייל עם רעננה במין משה, ולספר על האירוע הזה. בסופו של דבר, הכוח של הגדוד הרביעי נקרא לבצע פעולת הסחה על הר ציון, והמהלך העיקרי היה צריך להיות במקום אחר על ידי החבר'ה של הציוני. מכל האירוע הגדול הזה, הדבר היחיד שהצליח זה כיבוש הר ציון, שנשאר מאז ועד ששת הימים בידינו, כל שאר הפעולות לא הצליחו. לגבי המחלקה שהצליחה, המחלקה של דדו שהצליחה להיכנס לעיר העתיקה, יש כך וכך גרסאות מה הביא לנסיגה של העייפים, לא עייפים. בסופו של דבר, אומר רעננה, ויש לי נטייה לחשוב שרעננה הוא בחור אמין, שבעצם היה צריך להגיע כוח תקבור של הציוני, ולהחזיק את החלק המקשר בין ימין משה לבין המקום הזה כאן, לבין הר ציון. מאחר והכוח הזה לא הגיע, המחלקה של דדו לא יכלה להישאר שם, כי לא היה מי שיקשר בינה לבין שאר כוחות הגדוד, ולכן הם קיבלו פקודה לסגת, עם כל המשמעויות של הדבר הזה. אז אני חושב שבזה מיצינו את המקום הזה. תן לי רק עוד שלוש מילים, טוב? לא, אנחנו צריכים להמשיך כי אנחנו רוצים לעמוד בזמנים ורמת רחל הוא אירוע כבד. אז אנחנו נעצור כאן. דוד, תודה רבה על העדות שלך. יש פה רק דבר, אני מוכרח להגיד, לא יעזור. שתי בנות פרצו לעיר העתיקה. אחת זה הלה קליינבגר יוזי ויהודית טנברינק. הם היו בכיתה של יגאל, אבל הם צורפו לכיתה של אחי. דרך איפה? וזה מעניין. חברים, בואי שלט. איפה הם נכנסו? אני הרגע רוצה לעשות סדר בכל ניסיונות הכניסה. לא מבין. 18 במאי.
19 במאי יש התקפה, יש התקפה של שלושה כוחות. לחי מנסה לפרוץ מהשער החדש, חטיבת ירושלים מנסה לפרוץ דרך שער יפו, הראל פעולת הסחה להר ציון. הכל נכשל חוץ מהסחה. ואז דדו מקבל פקודה לנצל הצלחה ולפרוץ כאשר מבטיחים לו שיעזרו לו. עכשיו, הר ציון במצב ביש. בינו ובין ימין משה גיא עמוק, החומה שולטת על זה. זאת אומרת, מי שיושב בהר ציון יושב במלכודת. הוא לא ניצח שום דבר. הוא יושב במלכודת. אי אפשר להביא לו שום דבר ואי אפשר לסגת משם. הירדנים שולטים באש. ולכן הבטיחו לחטיבת הראל שני דברים. אחד, כוח שישמור על המסדרון משער ציון עד ימין משה, וכוח שיכנס פנימה ויעזור. הגיעו 80 טירונים של חטיבת ירושלים. שואל אותם דדו, אתם מסוגלים להבטיח את הדרך מכאן לזה? אומרים לו לא, טירונים שעוד לא למדו לראות אפילו. נתנו להם נשק אבל הם לא עשו אימון בסיסי. ואז דדו שולח אותם פנימה, מחכה לכוח שיעשה את העבודה, לא מגיע כוח, מקבל פקודת נסיגה ונסוג. רגע, זהו. איפה הם פרצו? איפה שער. דרך השער. דרך השער. רגע. אני חושב שאנחנו עושים פה טעות. שנייה, לא, תן לי רגע. יום קודם. בדיוק. אחר כך. אני מדבר על היום השני. אני מדבר על ה-18, בדיוק. לא, לא, אתה צודק, דוד. דוד מדבר על משהו שהיה בערך ב-20. כאשר נסוגו מכאן, הירדנים סגרו את השער. נעלו אותו ואי אפשר היה לפרוץ. זה כבר לא היה דלת, זה היה דלת עם חביות בטון מצד שני. ואז נעשה ניסיון לאלתר פריצה פנימה. ושמעתם את הניסיונות. העלו חרס. ואז יש ניסיון פריצה שלישי. שזה אבא שלך. שנעשה בכיוון הזה. בונים מטען קוני. עם הרבה חומר נפץ. שאמור להתפוצץ. לייצר זרם גזים. שיחורר את הקיר. זרם הגזים הזה 1300 מעלות. ימיס את האבן, יעשה חור בקיר, דרך החור בקיר יכניסו חומר נפץ, ירחיבו אותו ויפרצו פנימה. הכל היה בסדר עד שהפעילו את המטען והוא לא עשה כלום. עכשיו, איפה שהניחו את המטען, איפה שהניחו את המטען, יש שלט. יש שלט. אז מי שרוצה לראות אותו שילך, זהו. אחרי שהניסיון לפרוץ דרך הסולמות ודרך זה לא הצליח, יום למחרת ב-28 במאי נכנע הרוב היהודי, כי כבר לא יכול היה להחזיק מעמד. 90 הלוחמים או 80 הלוחמים שנכנסו עזרו בהגנה על הרובע, אבל הם לא יכלו להושיע. עמדו מולם שני גדודים סדירים. היה לירדנים פי 5 כוח ממה שהיה למגינים, פי 5 יותר חיילים ונשק ותחמושת וחומרי נפץ וארטילריה בלי השוואה בכלל. עכשיו, אנחנו, יוני, אני רוצה שנלך ל... כן. אני לא פעם שומע כל מיני הערות שאנחנו בסיורים ובפייסבוק מדברים רק על הרב. אז חשוב להזכיר. ציוני היו מוכשרים או לא מוכשרים, היו להם הרבה הרבה נפגעים בתוך העיר, זה חלק מהמחיר הכבד ששולם פה. ואני מנסה להסביר פשוט, אנחנו עושים סיורים שקשורים להראל לדורותיה, אבל הראל אף פעם לא עובדת לבד, ותמיד יש כוחות נוספים, גם בליווי השיירות ופורצי הדרך, וגם פה וגם בששת הימים יש את הצנחנים ויש חטיבת ירושלים. צריך תמיד לזכור, אנחנו מספרים את הסיפור מהזווית ראייה של הראל, אבל יש מסביב עוד הרבה מאוד לוחמים שעושים עבודה, נלחמים, נהרגים ונפצעים אחד יד השני, כולל בקברי אחים, מהקסטל, מנבי סמואל, ממקומות נוספים. אז צריך לומר את המילה הזאת לכבודם של החללים, גם היחידות האחרות. כן, מה שלי? אנחנו ניגש לראות עכשיו את הטבלה שמנציחה את הפריצה. דרך אגב, היו פה שני חללים בהר ציון. אחד בפרנקו, בפרנקו. Thank you.
הלוח הזה, אני אגיד את זה פעמיים, זה הדבר היחידי שאני יודע להגיד. טוב, חבר'ה, אם אפשר להיכנס לסלון, תכף נגיש אבטיח עם גבינה בולגרית. איפה? בסלון. עושים אותך במילה. מה? תעשו אותי במילה. חבר'ה, תנו. אנחנו נעמוד פה דקה ונלך. חבר'ה, הסתכלו על הלוח. הלוח שמנציח את ה-18 במאי. הפריצה לעיר העתיקה ונרד לאוטובוס. חברים, תסתכלו על הלוח שמנציח את הפריצה ב-18 במאי. הפריצה הראשונה של הדו, הניסיון הראשון הוצלח, ונסתובב ונרד לאוטובוס. זאת להחזיק בהר ציון, הרי הר ציון היה מנותק. הירדנים לא ניסו לכבוש. הירדנים פשוט לא ניסו. לא ניסו לכבוש. מי השר הזה? רמי לוי שיבית השם. התחילו לעבוד איתם, הבית קברות הזה היה ג'ונגל. לאט לאט, בשלושה טיפולים יפים, הביאו אותו לרמה הזאת. בהחלט מוחזק יפה. כדאי להכיר את בית הקברות הזה. ומחזיקו מפתחות של הקבר. 67 מפתחות.